שלום לכולם. היום אנחנו נלמד את פרק מ"ב, בראשית פרק מ"ב. בואו נראה איך סיימנו את פרק מ"א. פרק מ"א הסתיים בגדולתו של יוסף לאחר שהוא מציל את כל האימפריה המצרית, מצליח לגרום לכל העולם להבין שבמצרים יש עושר כלכלי גדול מאוד, ולכן יש סיבה מאוד מאוד גבוהה להגיע למצרים. ככה מסתיים. בואו נראה מה קורה בפרק מ"ב. וירא יעקב כי יש שבר במצרים. שבר, אמרנו, זה כמו המשביר לצרכן, הנתינה, האספקה לצרכן. יש אספקה במצרים, אפשר להגיע עם כסף, לקנות אוכל ולחזור. ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? עכשיו, למה תתראו זה יכול להיות כמה אפשרויות. אופציה ראשונה, הפשוטה ביותר, זה למה אתם בלחץ. למה אתם בלחץ? לכו למצרים, תביאו אוכל, מה קרה? כסף יש, אוכל אין, לכו תביאו עם הכסף ואוכל. אופציה שנייה, זה חכמי המוסר מפרשים את זה, זה למה תהיו שונים. אנחנו באים ממשפחה של כסף שיש בה הכל, אז אם אנחנו לא נלך לקחת אוכל כמו כולם, כולם יפתחו עלינו עין, אז אל תהיו שונים מכולם. למרות שיש לנו, לכו גם אתם כמו כולם. זאת אופציה ב'. ויאמר, הנה שמעתי כי יש שבר במצרים, רדו שמה. כאן לומדים לפי המילה רדו, גימטריה 210, שזה היה מניין השנים שלהם כעבדים במצרים. 210 שנים בני ישראל היו עבדים במצרים, סך הכל הם היו שם 400 שנה, אבל זה כאילו עונש, למה לרדת למצרים? למה אתם לא בוטחים באלוהים שייתן לכם את האוכל והפרנסה? אז על זה כאילו יש עונש של 210 שנות עבדות במצרים. וירדו אחרי יוסף 10, עוד שנייה להבין למה 10, לשבור בר ממצרים. ואת בנימין, אח של יוסף, לא שלח יעקב את אחיו. למה? כי אמר, פן יקראנו אסון. זאת אומרת, האפליה ממשיכה. בני רחל הם מופלים לטובה. יוסף היה הראשון, בנימין שני, אבל אפשר גם להבין את זה, שזה לא בדיוק אפליה, אלא בגלל שהוא הבן הקטן ביותר. הגיוני שאם יקרה משהו בדרך, הוא יכול לעכב אותם, הוא יכול להפריע להם אם יהיה איזה מאבק או קרב, ולכן עדיף שהוא לא יצא איתם. ויבואו בני ישראל לשבור בתוך הבאים, כי היה רעב בארץ כנען. ויוסף, כמו שאנחנו יודעים, הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ, הוא זה שמספק לכולם. ויבואו אחי יוסף, וישתחוו לו אפיים ארצה. הנה תחילת החלום, שאחי יוסף בחלומות היו משתחווים לו, כאן הם משתחווים לו באמת, חסר לפי החלום את בנימין, וחסר את האבא וחסר את האמא. וירא יוסף את אחיו, ויקירם, יוסף מכיר את אחיו, ויתנכר עליהם, וידבר איתם קשות. שימו לב למשחק המילים בין ויקירם לויתנכר, שזה ממש דומה אחד לשני, רק שורשים ופעלים אחרים לגמרי. להכיר ולהתנכר, להיות כמו נוכרית, או להיות לא מכיר אותך. אני מכיר אותך, ובתגובה לזה, מעכשיו אני לא מכיר אותך. הוא מדבר איתם בזרות לגמרי. מדבר איתם קשה, בואו תראו מה הוא אומר להם, הוא אומר להם, מאין באתם? ואמרו, באנו מארץ כנען, לשבור אוכל כמו כולם. ויקר יוסף את אחיו, והם לא הכירו. כאן יש לי קושי. הרי כבר כתוב לי שהוא ויקירם, למה עוד פעם ויקר יוסף את אחיו? אז כאן הפרשנים אומרים שויקירם הראשון, הוא זיהה אותם כקבוצת האחים שלו, הוא לא ראה אותם המון זמן, ובפעם השנייה הוא כבר מזהה אותם אחד אחד, לפי השמות שלהם הוא זוכר אותם. שמעון, לוי, יהודה, יששכר, זבולון, גד, דן, אוקיי? הם לא מכירים אותו. עכשיו כאן השאלה, איך יכול להיות שהם לא מכירים אותו? כי הם אחים, אבל יוסף השתנה, הם לא השתנו. יוסף נהיה כמצרי לחלוטין, עם כל התלבושת, עם כל התפאורה של המלך, עם הזקן המיוחד, עם איפור, עם עניינים. ויזכור יוסף את החלומות אשר חלם להם. זה מעניין, מה זה ויזכור יוסף את החלומות? דבר כזה שוכחים? זה מה שהביא אותך למקום הזה. בגלל החלומות שחלמת, ועוד כמה דברים זרקו אותך לבור והגעת לה, אז אתה יודע את זה טוב מאוד, מה זה ויזכור? אלא יוסף מבין שזה המאני טיים, הנה זה מתחיל לקרות מה שחלמתי. חלמתי שהם משתחווים לי ואני שולט, הנה זה מתחיל. זה הזמן. ויאמר עליהם, מרגלים אתם, לראות את ערוות הארץ באתם. ואמרו אליו, לא אדוני, בדרך באו לשבור אוכל, באנו לקחת אוכל.
כולנו בני איש אחד אנחנו, כנים אנחנו, לא היו עבדיך מרגלים. כאן אגב רש"י אומר, על המשפט הזה, כולנו בני איש אחד אנחנו, רש"י אומר, ברוח הקודש, יהודה אומר את זה, כן, יהודה או ראובן, לא משנה, ראובן כנראה אומר את זה, כי הוא כרגע המנהיג, אז זה מעניין, אבל לפי מה שאנחנו מבינים בהמשך, יהודה בעצם יותר הגיוני שיגיד את זה, כי הוא לקח את ההנהגה בפועל לאחר המכירה, הוא זה שדיבר הוא מדבר עם האבא לאחר מכן, אבל יש שתי אפשרויות. הוא כולל את יוסף איתם, כולנו בני איש אחד אנחנו. כאן רש"י אומר, נחה עליו רוח הקודש לראות את יוסף כחלק מהם גם. אומרים לו, אנחנו לא מרגלים. ויאמר עליהם, לא, כי ערוות הארץ באתם לראות, באתם לגלות את האזורים המוצנעים שלנו, ערווה, כל האזורים הטקטיים. ממשיכים ואומרים, ויאמרו, 12 עבדיך אחים אנחנו, בני איש אחד בארץ כנען. הנה הקטון את אבינו היום, והאחד איננו. עכשיו השאלה, למה הם אומרים לו האחד איננו? לא, הרי לאבא הם אמרו שיוסף מת, הם אמרו לו כתונת קרועה עם דם. אז מבחינת מה שהעולם יודע, זה שיוסף מת. למה הם אומרים לשליט, הם אומרים לו אחד איננו? כי הם מואשמים בריגול, וכל דבר שיתפסו אותם בשקר הם יכולים למות. אז הם אומרים את האמת, לא יודעים איפה, איננו. ויאמר עליהם יוסף, הנה, זה מה שדיברתי עליכם לאמור, מרגלים אתם, וזאת תיבחנו, חי פרעה, אם תצאו מזה. כי אם בבוא אחיכם הקטון, הנה, אם תביאו את הקטנצ'יק לפה, אני אאמין לכם שאתם לא מרגלים. ואז מגיע חלק מאוד בגרותי, שמבוסס על שאלות בגרות, שיוסף בעצם יוזם שתי תוכניות. בין התוכנית הראשונה לתוכנית השנייה, יש לנו משהו שגורם לשינוי, כי בעצם למה אתה צריך להחליף את התוכנית שלך? והפער הוא של 3 ימים. בואו נראה מה קורה. תוכנית ראשונה. אם כן, אם אתם, אחיכם אחד, לא, רגע, שנייה. וזאת תיבחנו, חיי פרעה, אם תצאו מזה. שילחו אחד הביתה, ויקח את אחיכם, בנימין, אתם, כל 9 האחרים, תהיו פה בבית האסורים, ויבחנו דבריכם, האמת איתכם, ואם לא חי פרעה, מרגלים אתם. זאת אומרת, תוכנית ראשונה, אחד הולך הביתה להביא את בנימין, 9 נשארים בכלא. ויאסוף אותם אל משמר 3 ימים. יוסף מחכה שבעצם יביאו לו את האחד שהוא אמור ללכת הביתה. צריך לזכור דבר מאוד חשוב, יוסף לאורך כל הסיפור עם האחים שלו כאן, כאשר הוא השליט, וזה נראה שהוא מתעלל בהם, ומאוד מתעלל בהם, ומאשים אותם בריגול, ומחביא את הכסף, ואחרי זה אצל בנימין את הגביע. הוא בוחן שני דברים. את הדבר הראשון, הוא בוחן האם יש ביניהם עדיין אינטריגות פנימיות, האם הם מסוגלים להפקיר למשל אח אחד בשביל להציל את כולם, האם כולם בשביל אחד, אחד בשביל כולם, כי בסופו של דבר אותו הם הקריבו, אוקיי? והאופציה השנייה, הדבר השני שאותו יוסף בודק, זה היחס כלפי בני רחל. האם היחס כלפי בני רחל, שזה הוא ואחיו הקטן בנימין, עדיין באנטי כלפיהם. ולכן הוא רוצה לראות בעצם האם משהו השתנה אצל האחים. הוא בוחן אותם, ובאמת הוא מחכה 3 ימים לראות שבן אדם אחד מגיע, אבל אף אחד לא מגיע, ולכן הוא משנה תוכנית. אבל בואו נשאל את עצמנו למה אף אחד לא מגיע, למה אין מתנדב להיות, למה אין את הבן אדם שאומר אני הולך. יכול להיות לכיוון חיובי ויכול להיות לזה כיוון שלילי. כיוון החיובי זה שכולם אמרו אני לא מוכן שאתה תלך, והשני אמר אני לא מוכן שאתה תלך. אף אחד לא הולך, חבר'ה, כי אם אחד הולך את כל הדרך הזאת הוא יכול למות. הוא לבד, הוא ייפול לבור, מי ידע? אין מצב שמישהו מאיתנו הולך. הכיוון השלילי זה שאף אחד לא רצה. כל פעם אמרו הולך אתה, לא, מה פתאום, לא רוצה, לא מוכן, תלך אתה. כל אחד הפיל את השני, ובסופו של דבר לא היה אף אחד. אבל במסקנה לא מגיע אף אחד ליוסף, לא משנה באיזה כיוון. ולכן יוסף יוזם תוכנית שנייה. ויאמר עליהם יוסף ביום השלישי. זאת עשו וחיו את האלוהים אני ירא. אם כן אם אתם, אחיכם אחד יאסר בבית משמרכם, פה בכלא, וכל שאר 9 לכו תביאו שבר רעבון בתיכם. תחזרו הביתה, תביאו המון אוכל, כי אתם כבר 9, תביאו המון אוכל הביתה, וגם את אחיכם הקטון תביאו אליי, ויאמנו דבריכם ולא תמותו. ויעשו כן. תוכנית השנייה הם כבר מקבלים.
למה הם מקבלים? כי אין להם יותר מדי אופציות. זה לא שמישהו שואל אותם יותר מדי. הם מואשמים בריגול, הם אמורים למות. אז אומרים, למה באנו לכאן? באנו להביא אוכל, נכון? יופי. לפחות עכשיו אנחנו חוזרים 9 מלאים באוכל, נביא את בנימין, נחזיר את מי שישאר פה, וזהו. כלומר, אין להם יותר מדי אופציות, זו האופציה הטובה ביותר. אבל כאן בפסוק כ"א, יש כאן אירוע מדהים, יש כאן אירוע שנקרא פלשבק בחקר התנ"ך, הם חוזרים אחורה בזמן, ומוסיפים לי גם פריט מידע שלא ידעתי אותו. ויאמרו איש אל אחיו, למה כל זה קורה לנו? אשמים אנחנו על אחינו, שראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו ולא שמענו. על כן באה אלינו הצרה הזאת. כל מה שקורה לנו זה בגלל מה שעשינו ליוסף. אבל מה הם מוסיפים לי? והתחננו אלינו ולא שמענו, הוא התחנן אלינו מהבור, ואנחנו אכלנו לחם, כתוב שהם ישבו לאכול אחרי שהם זרקו אותו. זה, הם אומרים, זה כזה גועל נפש הגענו לזה, שבגלל זה אנחנו משלמים מחיר עכשיו. על כן באה אלינו הצרה הזאת. וכאן ראובן, האח הבכור, מגיב, ויען ראובן אותם לאמור, הלא אמרתי לכם, לאמור אל תחטאו בילד, ולא שמעתם לי. אמרתי לכם, בואו לא נעשה את זה. וגם דמו הנה נדרש. מפה אנחנו מבינים שראובן כנראה חושב שיוסף מת, כי הרי לא יודע שיוסף נמכר. הוא לא יודע, הוא לא היה במכירה, בגלל זה שהוא מגיע לבור, הוא קורע את הבגדים, כי הוא לא מוצא. וזה הוא אומר, הילד איננו, ואני אנה אני בא. הוא לא יודע, הוא לא היה שם. והם לא ידעו כי שומע יוסף. איך יכול להיות ששומע יוסף? כי הוא רחוק מהם. כי המליץ בינותם, מליץ זה כמו סוג של מתרגם, הוא היה הבן של יוסף, היה לידם, הם לא ידעו שהוא יודע עברית, והם מדברים, והוא מעביר לאבא שלו. ולכן כשיוסף שומע את זה, ויסוב מעליהם ויבך. זו הפעם הראשונה שיוסף בוכה, הוא יבכה 3 פעמים. ויסוב מעליהם ויבך, וישוב עליהם, וידבר עליהם, ויקח מאיתם את שמעון, ויאסור אותו לעיניהם. לא מעניין אותו, הוא בא, לוקח את שמעון, שם אותו בכלא. עכשיו השאלה היא למה את שמעון? הפשט אומר, הוא נכנס, הוא ראה שאף אחד לא מגיע. הם היו צריכים להביא אחד שישאר והם ילכו. אבל גם כאן הם לא רצו שאף אחד יישאר, כי זה עדיין לא נעים לבחור אחד שישאר בכלא. אז הם לא שלחו אף אחד. יוסף נכנס, לקח את מי שהכי קרוב אליו. אמר לו, בוא הנה, אתה תלק, תפס, הכניס. האופציה השנייה, זה אומר רש"י, שהראשון בהנהגה היה ראובן, אחריו שמעון, אחריו לוי, אחרי זה יהודה, 4 בני לאה הראשונים. ראובן הציע הצעה כדי להציל את יוסף. יהודה הרביעי הוא השני שמציע את ההצעה, בוא נמכור אותו, נרוויח. אבל מישהו שני בהנהגה זה שמעון, ושמעון לא אמר כלום, לא התערב, ולכן יוסף כועס עליו שהוא לא עשה כלום, כי אפילו אח מספר 4 התערב, ואתה מספר 2 לא מתערב, לכן הוא תפס אותו וזרק אותו. האופציה השלישית, למה דווקא את שמעון? גם רש"י מביא את זה, הוא אומר כי שמעון הוא זה שזרק אותו לבור. אוקיי? כל האחים אמרו יאללה בוא נזרוק אותו לבור, אבל אף אחד לא היה אומץ לתפוס את האח שלהם ולזרוק אותו. שמעון אמר זו, תפס אותו, זרק אותו לבור. ויצב יוסף, וימלאו את כליהם באו, אוקיי? הרי הם באו לקחת אוכל, והוא אמר להם, קחו כל 9, תמלאו אוכל ולכו. וגם להשיב את הכסף שלהם אל השקים שלהם. הרי הם לקחו כשהם הגיעו והיו חשודים בריגול, לקחו להם את הכל. אבל הם קנו עם כסף אוכל, ואז תפסו אותם. מה הוא אומר? תשאירו להם את האוכל שהם קנו, וגם תחזירו להם את הכסף. ויסעו את שברם, את מה שהם הביאו, על חמורים והלכו משם. ויפתח בדרך במלון, במקום כזה שעוצרים ללון, ויפתח האחד את שקו, כדי לתת אוכל לחמורו במלון, וירא את כספו, והנה הוא בפי אמתחתו. הרי לא אמור להיות להם את הכסף, גם קנו איתו אוכל, פתאום הם רואים שגם יש להם אוכל וגם יש להם כסף. ויאמר אל אחיו, הוא שב כספי, וגם הנה הוא באמתחתי, בציוד שלי. ויצא ליבם, ויחרדו איש אל אחיו לאמור, מה זאת עשה אלוהים לנו? כאן הם מבינים שמתחיל להיות פה משהו קצת מוזר, וזה יקרה עוד כמה פעמים, הם מבינים שיש פה משהו מוזר, מקודם הם אומרים זה בגלל שעשינו את זה ליוסף, עכשיו הם אומרים משהו אלוהים עושה לנו, משהו מוזר קורה פה. ואז הם מגיעים הביתה, במטרה גם להביא את האוכל, וגם להביא את בנימין כדי לשחרר את שמעון.
ויבואו אל יעקב אביהם ארצה כנען, ויגידו לו את כל מה שקרה להם. בואו נראה מה הם אומרים לו. דיבר האיש אדוני הארץ איתנו קשות, וייתן אותנו כמרגלים את הארץ, ונאמר אליו כנים אנחנו לא היינו מרגלים, 12 אחים אנחנו בני אבינו, האחד איננו, והקטון היום את אבינו בארץ כנען. ויאמר אלינו האיש אדוני הארץ, בזאת עדה כי כנים אתם, אחיכם האחד תשאירו כאן איתי, ואת רעבון בתיכם קחו ולכו. קודם כל קחו אוכל הביתה, ותביאו את אחיכם הקטון אליי, ואז אני אדע כי לא מרגלים אתם, כי כנים אתם, ואת אחיכם שאצלי בכלא, שמעון, אני אתן לכם, ותמשיכו עם בעליכם לסחור את הארץ. אבל אבא, תוך כדי שאנחנו מריקים את השקים שלנו, כל אחד קולט את הצור בתוך השק שלו, אוקיי? ואז הם רואים מה קורה בזמן שמדברים עם האבא, שלכל אחד יש לו את הכסף שלו, והם מפחדים, הם לא מבינים איך יכול להיות שכל הכסף שלהם חזר אליהם, ואז יכולים להאשים אותם בגניבה, ואז יעקב אומר דבר מדהים, ויאמר עליהם יעקב אביהם, אותי שיקלתם, הפכתם אותי לאב שכול, אבל הפעם של 3, יוסף איננו, שמעון בכלא איננו, ועכשיו גם את בנימין תיקחו, עליי היו כולנה. אני מקווה שכולם זוכרים מה הקשר בין יעקב למילה עליי, כשיעקב עומד לרמות את אביו יצחק העיוור ולגנוב את הברכות של עשיו, לגנוב, כמו שלמדנו במרכאות, כי אני יכול להגיד שזה בסדר ויכול להגיד שזה לא בסדר, אז הוא מפחד ואומר לאמא שלו, אמא, אולי במקום ברכה אבא יקלל אותי, אז היא אומרת לו, עליי קללתך בני. אם זה יקרה, אני אקח את האשמה עליי, את הקללה עליי. ודיברנו על זה בפרק, שאיך היא יכולה לקחת קללה עליה, ואז רש"י מביא את המדרש המפורסם, עליי זה בעצם השם של הקללה. וזה ראשי תיבות, עין למד יוד, עין זה עשיו, שיאמלל אותך כל החיים יעקב, לבן שירמה אותך ובמקום רחל ייתן לך את לאה, ויוד זה יוסף, שיהיה לך כאב לב בגללו כל החיים. והנה, גם עכשיו אפילו שיוסף לא אצלו, הוא עדיין עושה לו כאב לב. כאן מגיע, המטרה שלהם זה להביא את בנימין איתם, נכון? להביא את בנימין כדי להוכיח שהם לא מרגלים, לשחרר את שמעון ולהביא אותו. ראובן הבכור בא לאבא ויוזם מהלך. ויאמר ראובן אל אביו לאמור, אבא תקשיב, את 2 בניי תמית אם לא אביאנו אליך. אם אני לא מחזיר את בנימין, תהרוג לי את 2 הבנים שלי. נע אותו על ידי, אני אשבנו אליך. ויאמר, לא ירד בני עמכם, הוא לא מקשיב לראובן. והשאלה היא, למה הוא לא מקשיב לראובן? אז בואו נראה את הפירוש המפורסם של רש"י, לא ירד בני עמכם. לא קיבל דבריו של ראובן, אמר, בכור שוטה הוא זה, איזה טיפש הבכור שלי. הוא אומר להמית בניו, אם הוא לא יחזיר את בנימין אז להרוג את הבנים שלו, וכי בניו הם ולא בניי? מה זה הנכדים שלי? מה, אני ארוג את הנכדים שלי? איזה מטומטם, איזה שוטה. זה טיפש, לא הגיוני. ולכן הוא לא מקבל את מה שאומר ראובן, והוא מסביר, אחיו מת, אחיו של בנימין מת, יוסף, והוא לבדו נשאר מאמא האהובה שלי, רחל. וקראהו אסון בדרך אשר תלכו בה, והורדתם את שיבתי ביגון שאולה. אז בעצם כאן מסתיים פרק מ"ב. פרק מ"ב מסתיים בזה שיעקב לא נותן את בנימין, לא מטרידה אותו לפי מה שאנחנו רואים, העובדה ששמעון בכלא שם, וכדי לשחרר אותו חייבים להביא את בנימין. כנראה באיזשהו מקום יעקב גם כועס על שמעון, שהוא נכשל בין מספר 2 שאמור להיות אחרי שהמשפחה תהיה שלמה, ואת זה נראה את ההמשך מה קורה בפרק מ"ג. אז ניפגש בשיעור הבא.